כשאתה פותח בבוקר, אתה נסה לבדוק בחדשות משהו, אתה לא רואה איזה כותרת לילה שחור בסדרות. אף אחד לא מעדכן אתכם גם. אתה לא רואה. זה לא, זה באמת לא משנה לנו זה ימין הזה, אף אחד לא ציפה שבנט או שלפיד או שביבי עכשיו יחזור, אז דברים ישתנו. זה ש, זה, זה, אני לא, לא, לא חושב שמישהו פה חי באשליה הזו. כי אתם לא מבינים מה אנחנו עוברים בתקופה הזאת, באמת, אני אומר לך, זה, החנות לא עובדת. לא עובדת, בימים האלה, החנות לא עובדת, אנשים פשוט לא מגיעים. מה, בגלל ארבעה קסאמים? לא, בגלל, תראה את השקט שיש פה ברחובות, השקט ששורר פה. זה לא רגיל למצב הזה? זה לא שדרות. יש פה תיירות מטורפת בעיר הזאת. בטח עכשיו, בדרום אדום, נכון? גם דרום אדום. אני יכול להגיד לך שיום שישי זה היה דרום אדום שחור, אני קורא לזה. כל העסקים פה התארגנו, כולם הוציאו את הרוכלות שלהם החוץ, האוכל. ידעו שהולך להיות הרבה תיירים, וואו. אנשים לא באו. זה לא רק זה, אני יכול להגיד לך שהתחלתי לעבוד באונליין לפני שנתיים, כי הבנתי שאני לא אצליח להחזיק את החנות בתקופות האלה. זו תקופה גם שהמדינה לא מכירה בה. זאת אומרת, גם בסבב הקודם לא קיבלנו פיצויים. סדרות רגילים, אין עבודה היום, הקופה ריקה, מי זה מעניין? מה היה פה, אבל מה היה פה בלילה האחרון? בלילה האחרון, זה לא ברור, זאת אומרת, גם כשאתה פותח בבוקר, אתה מנסה לבדוק בחדשות משהו, אתה לא רואה איזה כותרת לילה שחור בסדרות. אף אחד לא מעדכן אתכם גם. אתה לא רואה. אתה שואל אנשים בארץ, איך הולך לכם, בעלי חנויות שאתה עובד איתם? רגיל, אנשים אומרים שגרה. פה זה יום שהוא לא שגרה. הוא לא שגרה, תראה, זה כך כמה ימים להתאפס ככה. אליהו, איך הימים האלה בסדרות עוברים עליכם? היה לילה לא פשוט, הבנתי. כן, אבל בואו פשוט בסדר. רגיל, מבחינתנו זה די... פעם כן, פעם לא. זה קטע שהצעירים... פגשנו עכשיו מישהו שפתח פה חנות במורד הרחוב, והוא חווה לילה זה, ואתה אומר, אצלנו זה כבר רגיל. כן, לצערנו זה שגרה, אבל לא שגרה שאנחנו שמחים איתה. אבל שגרה שלמדנו לחיות איתה, אבל אנחנו פה ונשאר פה. ותגיד, היו ציפיות אחרות ממשלת ימין? לי באופן אישי לא היו שום ציפיות. באופן אישי לי לא היו שום ציפיות, היו ציפיות רק מבורא עולם. זה ברור, אבל כי מה? כי הבטחות ניתנות לעין או לעין, זה לא משנה. כאילו השמאל לא מבטיח שדברים ישתנו, הימין לא מבטיח, די נוח. אבל אף אחד לא ילך מפה בגלל זה. אנחנו פה עם המציאות הזו. עד שיגיע שינוי. אנחנו בתוך איזשהו הליך שאנחנו לא בהכרח מבינים, אבל ציפיות שראש ממשלה כזה או אחר, זה כבר מזמן מאחורינו. זה באמת לא משנה לנו אם זה ימין או זה, אף אחד לא ציפה שבנט או שלפיד או שביבי עכשיו יחזור, אז דברים ישתנו. אני לא חושב שמישהו פה חי באשליה הזו. אלון דודי, ראש העיר שדרות, מה נשמע? הלאה, בסדר גמור. אנחנו פוגשים אתכם אחרי לילה נוסף, אבל עדיין כשאנחנו פותחים את החדשות, זה נראה ששדרות היא הידיעה השביעית, שמינית, כרגע כולם עסוקים ברפורמה, כן תהיה, לא תהיה, מחאה. איך התחושה הזאת, קודם כל כתחושה שאתם ידיעה שביעית ולא פותחת? כשאני קם בבוקר, אני קם בבוקר ומסתכל לתושבים שלי בעיניים. והדבר המשמעותי ביותר בעיניי זה לעשות להם טוב. ומה שאני יכול לעשות על מנת שיהיה להם טוב, זה אומר לפתח את העיר, זה אומר לבנות שכונות חדשות, זה אומר ליצוק תרבות, קהילה, חינוך, כל הדברים שאני עושה, הם לא תנועים באיזה מידה אני בטלוויזיה או באיזה מידה אנחנו בטלוויזיה. קודם כל זה שלנו, זה העיר שלנו ואנחנו דואגים לפתח אותה. דבר שני, אז כך, אנחנו נמצאים במציאות הזו למעלה מ-20 שנה. יש ימים קשים יותר, שימים טובים יותר. ומדינת ישראל, לפעמים יש לה את הוויכוחים שלה על הנושאים שהם גם חשובים דרך אגב. מעבר לזה שאנחנו תושבי שדרות, חשוב לנו מערכת המשפט, חשוב לנו הזהות היהודית, חשוב לנו על גבולות הארץ. ואני מכבד את זה. אבל זאת תשובה שיכולה להיות תשובה מצוינת לראש העיר דימונה, או באר שבע, או קריית שמונה. הבעיה שלך מול התושבים היא גם בעיה לאומית. בסוף כשחמאס יורה לכאן, זה בעיה לאומית, זאת לא רק בעיה של שדרות, אבל התחושה היא שזה מטריד רק את תושבי שדרות. לכן אני מפריד משני הדברים. יש את העבודה הפנימית שלנו. כי מצד אחד אתה יכול להגיד, תכלס, אני לא יכול לשלוט בקסמים, אני לא יכול לשלוט בתגובה של ראש הממשלה, אני לא יכול לשלוט
תגובה של שר הביטחון, זה החלטות שלהם וזה אחריות שלהם. אז מה אני כן יכול לעשות? אני נכנס במרחב הזה. מצד אחד, קם בבוקר, כל בוקר, ואתה שומע אותי, אני חושב, תושבי מדינת ישראל שומעים אותי כבר למעלה מ-10 שנים, אומר את אותם דברים בצורה ברורה, צריך להעניק לתושבים פה את המרב הביטחון שניתן. ולשאל בתקופה האחרונה. התקופה האחרונה אנחנו רואים שהסיפור הזה שהם יורים וצהל מגיב, ואנחנו מכבדים את התגובה, אבל כנראה שזה כבר לא עובד. עובדה, איך אני יודע? כי הם יורים. לפני שאנחנו עולים אליך לכאן, אנחנו לקחנו קצת קולות מתושבים, מאזרחים. אני מזהה לא במחקר. איזה חלוקה? כשאנחנו מראיינים את הדור הוותיק, אנחנו כאן, אנחנו מכירים את זה, אף אחד לא יזיז אותנו, מעין בין ייאוש לבין הפוך יציבות. והדור הצעיר אומר, וואלה אחי, לא ישנתי כל הלילה, אני לא יודע איך להמשיך ככה, אני לא בטוח שנשאר ככה. קודם כל אתה יכלת לבוא אליי, כי גם אני לא ישנתי בלילה, וגם הילדים שלי לא ישנו בלילה. וודאי וודאי שבימים האלו אתה תשמע את התגובות האלה, ואם היו אומרים לך משהו אחר, אני הייתי אומר שמשהו קרה להם. איזה שאלה, בן אדם שסבל ממצב שהוא צריך עכשיו לקחת את הילדים שלו, רק עכשיו סיפר לי חבר שבאמצע הזמן שהוא התעורר איתו, אשתו התעוררה, לא ידע אפילו מה, חטפה מכה בדרך, אחד נופל, אחד אפילו גם נפצעים. אין ספק, זו תגובה הכי נורמלית והכי טבעית למצב הזה. ולכן התפקיד שלי, ופה נכנס לתפקיד שלי, שאני למעשה חי את התושבים, עובד עם התושבים, ואנחנו רואים, תראה, סדרות גודלת, אין פה את התופעות של קריית שמונה. עוד פעם, זה לא, וזה הנקודה המרכזית שאני רוצה להגיד. על אף הרפיון והתגובות הפחות טובות ומה שאנחנו מצפים, אני חושב שהזכות הגדולה של מדינת ישראל, שיש לה את התושבים שאתה מדבר, דרך כלל, זה התושבים הוותיקים האלה שאתה מדבר, בהיסטוריה של מדינת ישראל, לא קראו להם חלוצים, קראו לאחרים חלוצים. לא נתנו להם את הקרדיט שמגיע להם. אני שואל את זה עם מלא הערכה אליך ועדיין, מה כוחו של ראש עיר מול ממשלה שמחליטה אסטרטגית לתקוף, לא לתקוף, ראש אמן, רמטכ"ל, שבק, באמת, מה כוחו של ראש עיר מול כל המערכת הזאת? הם עושים את שלהם, ואני עושה את שלי. אני יכול להיכנס ולהיות איפה שהם לא נמצאים. אתן לך דוגמה ברמה האישית של הבית שלי. עם אחת הבנות שלי למשל, סובלת מחרדה והיא פוחדת לצאת החוצה, אני אומר לצאי, כי מישהו אחר צריך אותך. זה מה שעשינו בצוק איתן, זה מה שעשינו בכל המבצעים. סדרות היא עיר של המון המון חוסן קהילתי, המון המון אהבה אחד לשני. אנחנו פשוט מאוד מבינים שהשונאים שלנו יורים עלינו ומנסים לפגוע בנו, לא בגלל שאם אני דתי או חילוני או שמאלני או אם אני אמרה, לא מכירים אותנו. אבל אולי החוסן הזה הוא לרועץ? אולי ההבנה הזאת של, בסדר, סדרות מנוסים, יודעים לספוג. גרד אחד, שניים, שלושה, לא קרה כלום. אתה מדמיין שגרד אחד לתל אביב, וזאת לא הייתה הכותרת הראשית בחדשות? תראה, אתה תופס אותנו היום בשבוע שראיתי את האמא היקרה שאיבדה את שני בניה, שרצחו את שני בניה בפיגוע כן, בירושלים. לפני כניסת שבת. אני ראיתי את הגבורה של האישה, איך היא מדברת, מאיזה אמונה היא מדברת. כן. גם במקומות האלה וגם ביהודה ושמרון יש תקופות קשות ויש תקופות טובות יותר. אנחנו אוהבים את מדינת ישראל, אנחנו אוהבים את העם שלנו, ולצערנו אלה האויבים שלנו. ביום הזה, אתה יודע, אתה תופס אותי היום בקף ב' בשבט. זה היום שבמערכת החינוך במדינת ישראל מסיימים את יום גוש קטיף. הרי אני בזמנים האלה, אני זוכר את אותם מנהיגים, מופז, אריק שרון, זיכרונו לברכה, שעמדו על הגדר ואמרו, מה קרה לכם? רק אם נעשה את ההתנתקות, רק אם נעשה את הגירוש. היא טובה לביטחון. היא טובה לביטחון. שהזהירו מרקטות, אמרו, איזה רקטות, איזה בטיח, יהיו פה פרחים ויהיה פה שמחה. אנחנו, מעבר לראייה הקצרת הדווח שלהם, אנחנו בסוף קיבלנו את הארץ הזאת כדי שנפריח אותה, כדי שנפתח אותה. לא יכול להגיד, לא אגיד לך עכשיו שבכל הזמנים אני מלא מוטיבציה ואין לי ימים קשים ואין לי ימים שאני, אתה יודע, אני זוכר איזה יום אחד שאמצע הקיץ פסטיבל, 7,000 תושבים שמחים, הפסטיבל מתרחש ואז עדן חסון מתכוון לעלות לבמה ורקטה על השמיים וכיפת ברזל מיירט את הכל, איפה? מעל הראשים שלנו, ואתה רואה 7,000 צופים בורחים ומנסים, ואתה רואה את כל הכאב הזה. יש לי ימים של כאב, יש לי ימים, היום שאיבדנו את עידו אביגל זיכרונו לברכה, היום שאני זוכר, היה פה את ההזכרה עכשיו של אלה אבו קסיס השם מקום דמה, לראות את ההורים, לראות את המשפחות, יש ימים כואבים,
אבל יש ימים שאתה גאה שעל אף המצב הזה, ועל אף הקושי הזה, אתה רואה באמת את האהבה של תושבי סדרות. אתה רואה גם שאנחנו עושים סקרים, תושבי סדרות אוהבים את המקום שהם, לא רוצים לעזור. מה היית רוצה שיקרה? שיבטיחו ביטחון לדרום, שיהיה פה ביטחון לדרום. מה זה אומר? אני לא יודע, לא יש מקצוע. אני רוצה שקט, בחרתי באנשים הנכונים, ואני רוצה שקט.